אלן, אני גל מרייטק. היום אני רוצה להסביר לכם מהי צביעה חשמלית בתנור ואיך אנחנו הופכים את זה לזה. צביעה חשמלית בתנור מוכרת גם בשם צביעה אלקטרוסטטית, צביעה באבקה, צביעה בתנור או באנגלית פאודר קוטינג. חשוב לא להתבלבל, גם צביעת רכב רגילה נקראת לעתים צביעה בתנור, אבל השיטות ממש לא דומות. חומר הגלם שלנו מגיע בצורת אבקה. ולא כמו שאנחנו רגילים לראות בחנויות צבעים. כדי להפוך את האבקה הזאת לשכבת צבע אחידה, צריכים לקרות שני דברים. הראשון הוא הצמדת האבקה אל החלק. שני, הפיכת הגרגרים לשכבת צבע אחידה. נתחיל מהדבר הראשון. איך אנחנו גורמים לזה להיצמד לזה? הטריק הוא חשמל. עכשיו נעשה ניסוי פשוט שגם אתם יכולים לעשות בבית. ניקח בלון וחול ים. שימו לב שמצמידים אותם לא קורה כלום. אבל אנחנו נשפשף את הבלון בחתיכת צמר. החיכוך ביניהם טוען את הבלון ומטען חשמלי. ברגע שנצמיד את הבלון לחול, אתם תראו שהחול פשוט רוצה להיצמד לבלון. מערכת הצבע עובדת על אותו עיקרון. אקדח הצבע מכיל בתוכו אלקטרודה. האלקטרודה הזאת יוצרת שדה חשמלי, אשר בזמן ההיבוק מטעין את האבקה, וכך היא בעצם נצמדת אל החלק. את החלק הראשון סיימנו והצמדנו את האבקה אל החלק. כעת נותר לנו להפוך את האבקה מגרגרים לשכבה חזקה, עמידה ויפה. האבקה היא תרמוסטית. זה אומר שבמהלך החימום נוצרים קשרים ברמה המולקולרית אשר מקנים לציפוי את החוזק והעמידות המעולים שלו. כדי לעשות זאת נכניס אותה לתנור בחום של 200 מעלות צלזיוס. עכשיו אנחנו צריכים להמתין בין 15 ל-40 דקות בהתאם למסת החלק. כל מה שנותר הוא לחכות לקירור החלק, והוא בחוזק מקסימלי ומוכן להרכבה. זהו, תודה רבה שצפיתם. מוזמנים לעקוב אחרינו בעמוד הפייסבוק של הסדנה רייטק, בעמוד של צביעה חשמלית בתנור. יש לנו גם ערוץ יוטיוב עם כל הסרטונים שכבר עשינו והסרטונים שעוד נעשה. כמו כן, יש לנו אתר www.ritech.co.il. תודה ונתראה בסרטון הבא.